קודם כל אנחנו בעזרת השם יתברך עושים תשובה, ויש רבותיי הרבה הרבה על מה לחזור בתשובה. אז דבר ראשון, לפני כל שאדם לומד תורה עושה איזה מעשה, צריך לחזור בתשובה כדי שהדברים יהיו לנחת רוח לפני בורא עולם, וגם כן לשם מצווה תלמוד תורה. וינו עם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה, עלינו מעשה ידינו כוננו. רבותיי, בפרשה שלנו יש כמה דברים, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. לכאורה אתה אומר, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אחר כך אומר לך, אברהם הוליד את יצחק. קודם כל זה לא מובן. ואלה תולדות יצחק. מי זה תולדות יצחק? יעקב ועשיו. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. מה העניין שהתורה אומרת לך את הסדר של הדבר הזה? מה, אתה לא יודע שאברהם הוליד את יצחק? מה העניין? אברהם הוליד את יצחק? ודאי אברהם הוליד את יצחק. איך? לא, הכוונה בן שלו. כן. כן, אבל אתה רואה שהתורה מדגישה לך, תדע לך, אל תחשוב שמישהו אחר בא יצחק. או, יפה מאוד, זה השאלה. אומר לך, תדע לך, אומר לך, תדע לך שהעניין הזה של תולדות יצחק בן אברהם, אומר אברהם הוליד את יצחק לאחר שעשה לו הקדוש ברוך הוא שינוי השם. במקום אברהם קרא לו אברהם, אחר כך הוא הוליד את יצחק. למה? יפה, הגמרא אומרת יש כמה דברים שעושים לאדם שינוי מזל, אחד מהם שינוי השם. אז זה שאומר לך אברהם הוליד את יצחק, איך יצחק בא לעולם? ואלה תולדות יצחק בן אברהם, איך יכול להיות? אומר לך, זה אחר שהקדוש ברוך הוא שינה לו את השם, אז הוא הוליד את יצחק. ויש יפה, יפה מאוד, יפה מאוד. יפה מאוד, נפלא, נפלא אמרת. אבל יש פה עוד דבר רבותיי, התורה מדגישה לך אברהם הוליד את יצחק. למה? אומר לך, בדור של אברהם אבינו היו אנשים לצנים. כן, מה היו אומרים? היו אומרים חס ושלום. היו לצנים, גם בדור של אברהם אבינו היה לצנים. מה היו אומרים? אומרים, תראה, שרה נמצאת עם אברהם אבינו שנים, עשרות שנים, ולא נתעברה ממנו. עלתה אצל אבי מלך, מה? תכף ומיד נתעברה. מה קרה? חס ושלום, נתעברה מאבי מלך, לא נתעברה מאברהם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? התורה בא להדגיש לך, אברהם הוליד את יצחק. כולם היו מודים ואומרים שאברהם הוליד את יצחק. למה? שהקדוש ברוך הוא שינה קלסתר פניו של יצחק, וראו כולם ממש דומה הפנים שלו כמו אברהם אבינו עליו השלום. לכן כולם העידו ואמרו, אברהם הוליד את יצחק. עכשיו, זה שהתורה אומרת, ויהי יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה בת בתואל הארמי מפדן ארם, אחות לבן הארמי, לא לאישה. מה העניין שהתורה מדגישה את כל הדבר הזה? הלא כבר היינו בפרשה הקודמת. אליעזר עבד אברהם הלך שם ללבן, הלך לבתואל לבקש את רבקה, כל הסיפור שהיה שם. מה התורה חוזרת על הדברים שוב? לכאורה הדברים כבר מובנים, הדברים התורה סיפרה עליהם. אלא רבותיי, יש פה דבר נפלא מאוד מאוד.
אומרת לך התורה הקדושה, תדע לך. ויצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה. אתה יודע מי זאת הייתה רבקה? בת בתואל, מפדן ארם, אחות לבן. לומר לך, תדע לך. הייתה בת בתואל, שבתואל היה רשע, אחות לבן, לבן היה רשע, מפדן ארם, שם היו אנשי רשע. ובכל זאת, באה התורה להדגיש לך, שרבקה אמנו עליה השלום הייתה במקום כזה, של מקום של אנשי רשע, המשפחה של אנשי רשע, ובכל זאת יצאה רבקה. יצאה רבקה. תראה מה זה רבותיי, כמה אדם יכול לבוא לשים לעצמו גדר בחיים וסייג בחיים. אני לא אלמד מהאנשים של אנשי רשע של מקומי, אני לא אלמד מהמשפחה שלי, אני אהיה בן אדם אחר. ככה היה אברהם. אברהם אבינו עליו השלום, מה היה איתו? גם כן. אברהם היה אחד, אחד היה אברהם. כל הדור שלו היו אנשי רשע, עושים דברים נוראים, הלכו כולם עבדו את נמרוד, אמרו שהוא האלוהים. בסופו של דבר אברהם אבינו, נהיה אברהם אבינו, אחד היה אברהם. ללמדך רבותיי, שהאדם לא ילמד מאנשי מקומו. ואומרת לך התורה, ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרה היא. מה זה לנוכח אשתו? מה זה ויעתר? מה זה לשון ויעתר? יפה מאוד רבי אילן, בן פורת יוסף. אומרת לך התורה הקדושה, ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו. מה זה ויעתר? ויעתר פירושו של דבר, הרבה והפציר בתפילה. הרבה והפציר בתפילה. ולמה באמת היה יצחק אבינו עליו השלום כל כך היה צריך להרבות בתפילה? מה קרה? שמה צריך כל כך להרבות בתפילה? ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו. מה זה לנוכח אשתו? מול אשתו. זו הייתה עומדת בזווית זו מתפללת, וזו עומד בזווית זו מתפללת. וביעתר זה פירושו פיוס, תחנונים, כמו אתר. מה זה אתר? כלשון הזה שהופך את התבואה, מהפך. ככה היה יצחק אבינו עליו השלום, מהפך את עמידת הדין למידת רחמים. למה כל כך רבותיי היה צריך להפציר ולהרבות בתפילה? למה? בשביל מה כל זה? יפה מאוד. הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילותיהם של צדיקים, אבל יש פה עוד דבר רבותיי. הרי כשבאה רבקה לצאת, מה ברכו אותה המשפחה שלה? אחותנו, את תהי לאלפי רבבה. את תהי לאלפי רבבה. ברכו אותה. מה זה את? דווקא את. אומר הרב בן איש חי עליו השלום, אחותנו את, מה זה את? תהי לאלפי רבבה, פירושו של דבר ממך יצא כל השלשלת של עם ישראל, כל ההמשכיות של עם ישראל, ממך יצא. אז זה שאומר לך אחותנו את תהי לאלפי רבבה, וברכו אותה שיהיה לך רבבות וכל הברכות הגדולות האלה, רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה לה הפסק ממשפחתה, שהברכה שלה, שלהם לא תועילה, אלא היא תתחיל דבר חדש. ומתי הולידה זאת רבקה? רבותינו אמרו, מתי יצחק, כמו שכתוב, יצחק בן 60 שנה בלדת אותם. הרי מתי זה, מתי יצחק נשא את רבקה? היה בגיל 40. והיא יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה בת בתואל הארמי. זאת אומרת, חיכה יצחק אבינו עליו השלום כל כך הרבה זמן עד שבא לו בן, עד שבא לו הבנים. כמו שהפסוק אומר אחר כך, והיא יצחק בן 40 שנה ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. וכל זה עשה הקדוש ברוך הוא שיהיה הפרד בין המשפחה של רבקה ללידה. וכל זה למה?
כדי שהברכה שלהם לא תועילה, ורק הברכה של יצחק והתפילה של יצחק יועילה. למה? כי חס ושלום שהאדם הולך ולוקח ברכה, לוקח דבר מאנשים לא טובים, זה משפיע חס ושלום לרעה, לא לטובה. לכן אומר לך, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם, פירושו של דבר שהיה צריך להיות הפסק גדול בין אז שלקח אותה עד שנולד לו הילדים, לקח 20 שנה. קצת פחות מ-20 שנה. עכשיו אומרת לך התורה הקדושה, ויגדלו הנערים, ויסב איש יודע צייד איש שדה, ויעקב אשתם יושב אוהלים. באמת רבותיי, צריך להבין למה באמת זה כשהייתה רבקה מעוברת, ואתה רבקה אשתו, והתרוצצו הבנים בקרבה, ואתה אומר אם כן למה זה אנוכי? מה העניין רבותיי? שהדברים יהיו לילוי נשמת יורם שלמה סוויסה בן דוד, שהיום יום פקידת שנתו, שהדברים יהיו לילוי נשמתו. למה רבותיי העניין הזה שהתורה אומרת והתרוצצו הבנים בקרבה ואתה אומר אם כן למה זה אנוכי ותלך לדרוש את אדוני? מה העניין קודם כל שהתרוצצו הילדים? מה זה הלשון והתרוצצו? רבותינו אמרו התרוצצו זה לשון ריצה. יפה. רבותינו אמרו יפה מאוד. כשהייתה עוברת על פרחי תורה של שם ועבר, הייתה רבקה עוברת שם, יעקב רץ ומפרקס לצאת. רץ. בום בום, זה לא סתם הריון שמסתובב בוולד. היה נותן בעיתות, רוצה לצאת, רץ ומפרקס לצאת. וכשהייתה עוברת ליד פתחי עבודת אלילים, היה עשיו מפרקס לצאת. אז מה? ותלך לדרוש את השם. מה זה ותלך לדרוש את השם? ותאמר אם כן, למה זה אנוכי? רבנו ראשי מסביר, מה זה ותאמר אם כן, למה זה אנוכי? אם גדול כל כך צער העיבור, למה זה אנוכי? בשביל מה אני מתעבר מתפללת על הריון? יפה מאוד. אומרת רבקה, אני מתפלה על ההיריון הזה רבותיי. מה מתפלה? היא רואה הבן שלה מצד אחד, כשעוברת ליד בתי כנסיות רוצה לצאת. מצד שני, שעוברת ליד עבודה זרה רוצה לצאת. אומרת, איזה בן זה בר מינן הפכפך, מה יש לו זה? גם פה וגם שם, זה דבר נורא והיום. ואז למה נרגיע אחר כך? אמרו לה, מה אמרו לה? אמרו לה, תדעי לך שני גויים בבטנך ושני לאומים ממאייך ייפרד. הוא לא יהיה לך בן הפכפך, זה שני הולדות יש לך. הרב, יש בתורה תאומים עם אלף ותאומים בלי אלף. תאומים בלי אלף זה אחד צדיק, אחד לא צדיק, ותאומים עם אלף זה תמר שילדה שני צדיקים. יפה מאוד, ככה המדרש אומר, יפה מאוד, נפלא מאוד. עכשיו, מה זה ותלך לדרוש את השם? רבי אילן? לאיפה הלכה? שם ועבר. למה לא הלכה לאברהם? למה לא הלכה ליצחק? זה בסייעתא דשמיא שאלנו את זה, ראיתי אחר כך השפתי החכמים שואל. אומר השפתי החכמים דבר נפלא מאוד. אומר שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד. אם הייתה הולכת לאברהם אבינו, הרי אברהם אבינו כמה זמן חי? 175 שנה. כמה זמן היה צריך לחיות? 180. ולמה חי רק 175 שנה? 5 שנים ש... אומר שלא רצה הקדוש ברוך הוא לצער את אברהם אבינו עליו השלום. שהיה עשיו יצא באותו זמן לתרבות רעה, תכף נראה מה היה עם עשיו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מה עשה בורא עולם? לקח משנותיו של אברהם אבינו 5 שנים שלא יראה את הנכד שלו יוצא לתרבות רעה. כמו שהתורה אומרת בהמשך, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. לקח מזמנו של אברהם אבינו 5 שנים כדי שלא יראה שהנכד שלו רחמנא ליצלן יוצא לתרבות רעה. אז גם גלגל הקדוש ברוך הוא, גם כשהיא הלכה
לדרוש. מה זה ההיריון הזה? לא רצה הקדוש ברוך הוא שתלך לאברהם אבינו, ואברהם אבינו ידע שיש לה בבטן עשיו, שהוא יצא לתרבות רעה. לכן הקדוש ברוך הוא העלים את הדבר הזה מעיניו של אברהם, וגם גלגל את הדבר שהיא לא תבוא לאברהם אבינו, אלא תלך לבית מדרשו של שם ועבר. אז ותלך לדרוש את השם, שם הלכה וביקשה, מה זה הדבר הזה, מה זה ההיריון הזה? וזה שאומר לך, ואחרי כן כתוב שם על עשיו שהוא יצא, ויקראו שמו עשיו, ואחרי כן יצא אחיו, ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב אשתם יושב אוהלים. עכשיו יש פה דבר קשה מאוד רבותיי, ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. יש פה דבר קושייה עצומה. מה ראה יצחק שלא ראתה רבקה? מה ראתה רבקה שלא ראה יצחק? איך זה יכול להיות הפיצול הזה בתוך בית אחד? ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב? מה הסבר בזה? הלא התורה מעידה עליהם, יעקב אשתם יושב אוהלים, יצחק איש ציד איש שדה. ממילא, אז מה יש לך לאהוב אותו? כן, אבל כתוב ש... ויאהב יצחק את עשיו. לא כתוב ויאהב יצחק את רבי מאיר. כן, אבל פה, טוב, יעקב מה? יצא ממנו כל כלל ישראל. אתה רואה שהאהבה של יצחק הייתה מופנמת לגבי עשיו. אתה יודע, ידוע שיש ילד שהוא לא הכי טוב, אז אוהבים אותו יותר, יותר חול, יותר אהבה. יפה מאוד, רבי אילן. יפה מאוד. באמת, רבותיי, אדם שיש לו חס ושלום, יש לו איזה בן אחד שלא הולך כל כך בדרך הישרה, התורה אומרת, שלמה המלך עליו השלום אומר, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. מה זה חנוך לנער על פי דרכו? מה זה על פי דרכו? אומר, כל אחד יש לו את הדרך שלו. אוכח לחכם ויאבקה. אל תוכח לץ פן ישנאיקה, אוכח לחכם ויאבקה. אתה צריך לעשות את הבן שלך חכם, צריך לעשות אותו צדיק, אתה חשוב, אתה חשוב מאוד בעיני המשפחה, בעיני כולם, ואתה יכול ולתת לו, לתת לו את ה, את הכוח שיוכל להתמודד מול החיים, מול החברים שלו, מול החברה. זה שרצה יצחק עליו השלום, ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, נכון שהוא ידע שהבן שלו עשיו כל הזמן מטייל בשדות, מטייל איש בטלן כמו שאומר רש"י, כל היום עם החץ וקשת שלו, אבל רצה לקחת אותו בעבותות האהבה כדי לקרב אותו לתורה הקדושה. ולכן כל הזמן יראה לו, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, היה מקרב אותו. זה שאומרת לך התורה הקדושה, ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו. עכשיו, מה זה כי ציד בפיו? מה זה כי ציד בפיו? אז יש פה עוד דבר, למה באמת יצחק היה אוהב את עשיו, מלבד הפירוש הזה שאמרנו, שרצה לקרב אותו, שבאמת הוא ידע מה טיבו של יצחק, מה טיבו של עשיו, אבל יש פה עוד דבר, כי ציד בפיו, אומר רבנו האונקלוס, אומר, ואחם יצחק ית עשיו, הרי מצידיה ואכיל, ורבקה רחימת ית יעקב. היה יצחק אוכל מהציד של מי של עשיו. אז היה כל הזמן נמצא איתו, נותן לו ועוזר לו. בשביל זה היה יצחק אוהב את עשיו. אבל יש פה עוד פירוש רבותיי. אומר כי ציד בפיו היה עשיו. צד ומרמה את יצחק. היה שואל אותו כל מיני שאלות. איך מאסרים את המלח? איך מאסרים את התבן? כל מיני שאלות ופלפולים. וזה רבותיי, בשביל זה היה יצחק אוהב את עשיו. למה? כי ציד בפיו, כמו שאמרנו,
היה שואל אותו כל מיני שאלות בהלכה, והוא אומר, תראה, הבן שלי כמה מדקדק במצוות, לכן כל כך אהב אותו. אבל יש פה בסייעתא דשמיא, אמרנו עוד פירוש נפלא, רבותיי. אז זהו, זה אמרנו, הפירוש הראשון, שהוא ידע, אבל מה? אז למה הוא ידע ולא זה? ובכל זאת חיבב אותו, זה שאמרנו. שהוא חיבב אותו, למה? בשביל רצה לקרב אותו, ברוך הבא. אבל יש פה רבותיי עוד פירוש נפלא מאוד, ברוך הבא, השם שמריך, ברוך הבא. אומר, אמרתי את זה לפני כמה שנים, לפני מורנו ורבנו הרב צדקה, שמח מהפירוש הזה. היה, כמו שהתורה מעידה, עשיו איש צייד איש שדה. כולם יודעים, איפה עשיו? איפה תחפש אותו בשדה? מה עושה? חץ וקשת. יעקב, איפה יעקב? בבית המדרש. איפה תחפש אותו? רק מקום אחד. בית המדרש. אז מה שייך ליעוב את הבן שהוא בטלן, כל היום מסתובב עם החץ והקשת שלו, כל היום נמצא בשדות, מול אחד שכל היום יושב ועוסק בתורה, פלא פלאות, כמו שהתורה מעידה על יעקב, בלילה הוא ישן, במקום ההוא, 14 שנה שלמד בבית מדרשו, של שם ועבר לא ישן. אז מה שייך לאהוב את עשיו יותר מיעקב? אלא רבותיי, אולי אפשר לפרש כך. עשיו היה אומר לאבא שלו, אבא, אתה יודע מה אני עושה בשדה כל הזמן? אני יושב ועוסק בתורה בשדה, במקום שאין שם אנשים, עוסק בתורה בצנעה, ושם חוזר על התורה, ושם גם כן, אני לא רוצה ליהנות ממתנות בשר ודם, לא רוצה ליהנות משום דבר. אני אוכל ממה? אני אוכל ממה שצייד, אני עם החץ וקשת שלי, מה שאני תופס, זה מה שאני אוכל. ושם אני חוזר, כמו שמצינו. הגמרא אומרת במסכת קלה, הגמרא אומרת שמה, שרבי עקיבא היה הולך ללמוד תורה להבדיל. רבי עקיבא היה הולך ללמוד תורה במדבר, במדברות. כמו שהגמרא אומרת שמה, פעם אחת רבי עקיבא היה לומד במדבר, פתאום ראה אדם אחד כולו שחורים, ורץ ומטען שלו על הגב שלו מלא עצים, כולו שחור משחור. כן. שואל אותו רבי עקיבא, מה יש לך? לאיפה אתה רץ? המשיך, לא רצה לעצור, סוחב על הגב שלו מלא עצים, עצים, מה יש לך? לא רצה. הלך אחריו רבי עקיבא, אמר לו, אני משביע אותך, גוזר עליך בכוח תורתנו הקדושה שתעצור, תגיד לי מי אתה? אמר לו, בר מינן, הוא מת. אותו האדם היה נפטר. אומר לו, מה אתה עושה? אומר לו, רחמנא ליצלן, הוא היה מכשיל את הרבים, היה מכשיל את הרבים במאכלות של טריפה, בכל מיני דברים אסורים. נגזר עליו בשמיים שמה יהיה איתו? שהוא בא פה לעולם הזה, כל יום אוסף מלא עצים, אחר כך רחמנא ליצלן, בעצים האלה שורפים אותו, ואחר כך מחיים אותו, ועוד פעם, כמה פעמים ביום. רבי עקיבא מאוד הצטער על הדבר. אמר לו, מה, עד מתי יהיה הדין הזה? אמר, עד שהבן שלו יש לו בן אחד, הוא יודע שישאיר בן אחד, עד שהבן הזה יגיד עליו קדיש, ילמד תורה לעילוי נשמתו, תכף ומיד יעבירו אותו מה... דבר הזה, הגיהנום שעובר. הלך רבי עקיבא, עזב את התורה שלו, רבותיי, שאל, איפה אתה גר, איפה זה? הלך לעיר הזאת, אמרו, זה הבן אדם, הוא אמר, אתם מכירים את פלוני אלמוני? זה רשע, מרושע, משפחה שלו, אנשי רשע, וכך היו מדברים על הדברים לא טובים. אמר, טוב, אני רוצה ללכת לראות את המשפחה. הלך למשפחה, ראה את הבן שלו, והבן שלו היה לא יודע שום דבר. שום דבר. היה אומר לו, בוא אני אלמד אותך. לימד אותו א', ב', ג', ד', ה', לא מבין, לא תופס, אין לו שום תפיסה. 40 יום עשה רבי עקיבא תענית, רבותיי. אתם מבין מה זה 40 יום של רבי עקיבא תענית? ושאר אמרו לו, בשביל מה אתה כל כך מתענה? בשביל מה? מה קרה? אמר, אני רוצה שיפתח ליבו של אותו הנער הזה בתורה. תראו כמה אדם צריך להיות אכפתי בשביל הזולת. וכי זה הבן שלך רבי עקיבא? וכי זה המשפחה שלך? תראו רבותיי, כמה אדם צריך להיות אכפתי לזולת, לא לחשוב רק על עצמו.
40 יום עשה תענית, עד שבשמיים פתחו את ליבו של אותו נער, לימד אותו קרוא וכתוב, לימד אותו להגיד קדיש. באותו יום שהנער הזה ואמר קדיש על אבא שלו, בא אליו בחלום, כך הגמרא אומרת מסכת קלה, בא אליו אותו נפטר בחלום, אומר לו תנוח דעתך שהנחת את דעתי, תנוח דעתך, הנחת את דעתי. איפה היה? היה כל יום אוסף עצים, אוסף זה. מה אתה למד מכאן? אתה למד מכאן שני דברים. אתה למד מכאן לחזל, הנה זה כתוב בחזל, שלפעמים המתים מתגלים לחיים. המתים מתגלים לחיים. היו דברים מעולם. צריך זכות לזה. ודאי שצריך זכות. איך? כן, היה לו זכות. כן, לא היה מתגלה. כן. כן. היה עליו השלום, כותב הרב חידה בסדר הדורות. היה אדם אחד, חכם אחד, היה רגיל לדרוש בפירושים של התורה של האלשיך הקדוש. ככה מביא את המעשה הזה הסטייפלר עליו השלום. כן, רבי משה האלשיך עליו השלום, היה רגיל לדרוש את התורה שלו, את הלימודים שלו. יום אחד היה איזה גזרה קשה, בא אלשיך הקדוש, נתגלה לו בעקיץ לאותו חכם, כך מביא הרב חידה, נתגלה לו בעקיץ, אמר לו מהר תעזוב את העיר, שחז ושלום איזה גזרה קשה. אומר לו מה הזכות יש לי שאתה נגלית אליי בעקיץ? אומר לו בגלל שאתה דורש, אתה עושה לי נחת רוח גדול שאתה דורש בדברים שלי, בכתבים שלי של אלשיך הקדוש. ועוד יש כמה מעשיות נוראות, נוראות, שהצדיקים התגלו, שצדיקים התגלו בעקיץ, בעקיץ התגלו לאנשים, לבני ביתם. כמו שהגמרא מספרת על רבי יהודה הנשיא, רבי אומר את הגמרא עליו, אתה יודע מה היה עם רבי? אחר שנפטר רבי, היה כל ליל שבת בא עושה קידוש בבית שלו. היה אומר לאשתו, אל תעשו קידוש, תחכו, אני בא לעשות קידוש. רבי יהודה הנשיא, ככה גמרא מעידה. רבי היה בא עושה קידוש. אומר שלום עליכם, סברי מרנן. עם הגוף, בא הקיץ. פלא פלאות. עד שיום אחד נתגלה שבאמת הוא בא לעולם. איך? היה עושה קידוש, נשאר איתם בסעודה, אחר כך היה הולך למעלה. צדיקים זה עולם אחר לגמרי, לא ההבנה שלנו בכלל. אומר, עד שנתגלה, אומרת שם הגמרא, עד שנתגלה שרבי יהודה הנשיא יורד לעשות קידוש, אמר רבי יהודה הנשיא, שמע רבי יהודה הנשיא שנתגלה. למה? פעם אחת אומרת הגמרא, בזמן שהיו עושים קידוש באה אחת, שכנה אחת, דווקא בדלת בליל שבת בבית של רבי יהודה הנשיא, באה שפחה של רבי, אומרת לשכנה, שכנה אל תדפקי עכשיו, עכשיו רבי יהודה הנשיא בא לעשות פה קידוש, אל תפרי עכשיו. שמע רבי יהודה הנשיא שהדבר הזה נתגלה, יותר לא חזר, אמר אני לא רוצה להוציא לעז, אני יש לי רשות לבוא, לא רוצה להוציא לעז על הצדיקים האחרים שלמה הם לא באים. הגאון מווילנה העיד על עצמו, הגאון מווילנה עליו השלום, קודש קודשים, עדות חיה של הגאון מווילנה, אומר כשהוא היה הולך להשתתח על הקבר של אמו, אומר הוא ראה את אמא שלו נמצאת על הקבר שמחה, שמחה שאין כדוגמתה, שרבנו אליהו מווילנה בא לקבר שלה בעקיץ. זה לא בחלום, בעקיץ. זה שאומרת לך התורה הקדושה, זה שאמרנו, איך יכול להיות יצחק אוהב את עשיו? מה יש לך לאהוב את עשיו? מה יש לך לאהוב אותו?
כל הזמן נמצא בשדות עם החץ וקשת שלו, איש בטלן, איש לא עושה כלום, והוא עושה עבירות, תכף נראה מה שהתורה מעידה עליו. מה יש לך לאהוב אותו? אלא רבותיי, כמו שאמרנו, היה עשיו אומר לאבא שלו יצחק, אבא, אתה יודע מה אני עושה בשדה? אני יושב לומד תורה, אני יושב כל היום עוסק, חוזר על משניות, חוזר על זה. ואל תחשוב שעשיו היה קטיל קנה באגמה. הרי רבותינו אמרו, למה הראש של עשיו נחתך והראש שלו נמצא במערת המכפלה? הראש שלו היה מלא בתורה. אנחנו נקרא בהפטרה, עשיו, אומר הקדוש ברוך הוא, הלו אח עשיו ליעקב, ואת עשיו שנאתי. אומר המדרש לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מביא את הצדיקים, כל אחד יושב ודורש, בא פתאום אחד צדיק עם ג'לבי הגדולה, איזה בבא כזה רציני וגדול שלא ראית כדוגמתו, ונותן לך כאלה דרשות שלא שמעתן אוזן מעולם. הקדוש ברוך הוא אחר כך מה עושה את הבבא הגדול הזה? לוקח אותו מהאוזניים שלו, זורק אותו מגן עדן. אומר המדרש, מי זה אותו הבבא שדורש את הדרשה הזאת? זה עשיו בעצמו. עשיו בעצמו, שיבוא יראה מה הפסיד בגן עדן. אבל הראש שלו, כמו שאמרנו, היה מלא בתורה. מה, סתם היה שואל את יעקב, איך מעשרים את המלח, איך מעשרים את התבן? לכן יצחק טעה בו. ויאהב יצחק את עשיו. מה? נפלא מאוד, נפלא מאוד. יש, מה זה? יפה מאוד. יש גמרא, מסכת בבא בתרא, דף ט"ז. יש לך רבי אילן, מחילה? הגמרא שמה אומרת על עניין של עשיו. רבותינו אמרו, בבא בתרא, דף ט"ז, עמוד ב', מחילה. אומרת התורה הקדושה, רבותיי, ויגדלו הנערים, ואי עשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים. ויהב יצחק, זה ראינו. דף ט"ז עמוד ב', מחילה. אומרת התורה הקדושה, ויזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה, והוא עייף. אומרת הגמרא, מה העניין של ויזד יעקב נזיד, ואחר כך אתה רואה ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף? מה קרה, בא מן השדה, מה העניין של הנזיד, כל העניין הזה? רבותיי, יש, אומרת הגמרא, ויבוא עשיו מן השדה. אומרת הגמרא, והוא עייף, ותנה, אותו היום נפטר אברהם אבינו עליו השלום. אותו היום נפטר אברהם אבינו עליו השלום. כן. 5 שנים לפני זמנו. כן. ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף, ותנה, אותו היום נפטר אברהם אבינו עליו השלום, ועשה יעקב אבינו תבשיל של עדשים לנחם את יצחק אביו. ולמה עדשים? מה יש בעדשים? כן, יפה מאוד. אומרת הגמרא, אמרי במערב המשמד דרבה, מה עדשה זו אין לה פה? אף אבל אין לו פה. מה הפירוש אין לו פה? לא יכול לעשות מצוות, פטור מן המצוות. אבל, אבל, אין לו פה. מה זה אין לו פה? הוא לא יכול לדבר, סותר את ה... הוא יושב ודומם, רחמנא ליצלן. יושב בדד בין כן, כן. אז אומר לך, עדשים, מה עדש זה אין לו פה? אף אבל אין לו פה, רחמנא ליצלן. ואומרת הגמרא גם כן, מה עדשה זו היא כמו עגול, אף אבילות מגולגלת ומחזרת, רחמנא ליצלן.
אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, חמש עבירות עבר אותו רשע באותו היום. זה עשיו הרשע. חמש עבירות עבר עשיו באותו היום. אתה מבין? יש לו סבא כזה גדול, אברהם אבינו, יש לו אבא כזה גדול שנעקד על גבי המזבח, יצחק אבינו, יש לו אח כזה גדול, יעקב אבינו, ומה הולך להתעסק עם כאלה דברים, רחמנא ליצלן? אתה מבין? אתה מבין לאיפה אדם יכול להגיע? אדם שלא מפנים את המוסר הזכה לעצמו. אומרת הגמרא, חמש עבירות, אמר רבי יוחנן, חמש עבירות עבר אותו רשע באותו היום. דבר ראשון, בעל נערה מאורסה. דבר שני, הרג את הנפש. איזה נפש הרג? נמרוד. אומרת הגמרא, מדרש אומר במקום אחר, כן, מה עשה נמרוד? אמר לו, בוא נלחם אני ואתה, נראה מי יותר חזק. אמר לו, מה, אתה בא אליי עם הבגדים, הרי ידוע שנמרוד היה לובש את הבגדים שעשה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון. והבגדים האלה שעשה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, היו מצוירות בו, חקוקות בו, כל חיות ועופות, כל רמסים שיש בעולם. כל חיה שהייתה רואה את הבגדים האלה, הייתה נמסה. האריה הגדול היה רואה את זה, היה בא משתחווה לפני מי שלובש את הבגד הזה. כשנמרוד בא להילחם עם עשיו, הוא בא עם הבגדים האלה. אמר לו עשיו, עם בגדים כאלה אתה בא אליי שאני לא אוכל לך, תשים את הבגדים בצד ובוא נראה אותך. שם את הבגדים בצד, תכף ומיד עשיו רץ, נתן קפיצה אחת, לקח את הבגדים, לקח את חרבו, הרג את נמרוד. אתה מבין? הרג את הנפש באותו היום. זה העבירה השנייה שעשה. עבירה גוררת עבירה, רחמנא ליצלן. זה נפש. זה לא בסדר שהוא הרג אותו? הגמרא אומרת, זה לא בסדר. החמש עבירות, הגמרא קורא לזה עבירה. כן? אפילו האדם רשע, אסור לך להרוג אותו. הקדוש ברוך הוא יבוא בעל הכרם ויחלה, יוציא את הקוצים מהכרם. זה לא עבודה שלנו. זה שאומרת הגמרא, עבירה שנייה הרג את הנפש. דבר שלישי, אומרת הגמרא, מאיפה אתה לומד את זה? בעל נערה מאורסה, שהפסוק אומר, ויבוא עשיו מן השדה, וכתיב כי בשדה מצאה. לגבי נערה מאורסה, כתוב שם בשדה מצאה. ואין מושיע עליה, יפה מאוד. מסכנה, בשדה, מה אתה רוצה ממנה? הולכת לבית שלה, הולכת לזה, בעל נערה מאורסה בשדה, רחמנא ליצלן. צעקה הנערה מאורסה ואין מושיע לה. הרג את הנפש, מאיפה אתה יודע? כתיב אח העייף, שמשמעך, חזק וברוך. כתיב אח העייף, וכתיב אתם, אוי נא לי כי עייפה נפשי להורגים. אז הנה, אתה רואה, הגמרא מביאה פסוק שהרג את הנפש באותו היום. וכפר בעיקר. מאיפה אתה יודע שכפר בעיקר? מה זה כפר בעיקר? כפר בעיקר. מה הפירוש כפר בעיקר? אומרת הגמרא, חס ושלום כפר בבורא עולם. מאיפה אתה יודע שכפר בבורא עולם? אומר עשיו, למה זה לי? וכתוב, זה אלי וענווהו. למה זה לי? חס ושלום. כפר בעיקר, רחמנא ליצלן. עכשיו, ומאיפה אתה יודע? גם דבר, עוד דבר, רחמנא ליצלן, כפר בתחיית המתים. כפר בתחיית המתים. אנחנו מאמינים בכל יום שיהיה תחיית המתים. יבוא המשיח ויהיה תחיית המתים. מאמינים. מאיפה אתה יודע שכפר בתחיית המתים? כמו שהפסוק אומר, הנה אנוכי הולך למות. מה זה הנה אנוכי הולך למות?
למות פירושו גמרנו, אין תחיית המתים. ושת את הבכורה, ביזה את הבכורה. מה זה הבכורה? הבכורה זה שעובדים בבית המקדש. הבכורות היו עובדים בבית המקדש. כמו שהפסוק אומר, ואי וזה סב את הבכורה. זאת אומרת, חמש עבירות עשה באותו יום רחמנא ליצלן. אתה מבין מי זה היה עשיו? מי זה עשיו? חמש עבירות עשה באותו יום. ואז אומרת לך התורה הקדושה, יעקב ידע מה זה עשה, לכן הוא בא, היה מצב שלו קשה מאוד. מצב שלו קשה. לא יכול, חייב לאכול, היה חזור בולמוס. בא עשיו מן השדה והוא עייף, ויאמר עשיו אל יעקב, אל יעיתני נא מן האדום האדום הזה. אומר, מרוב שהוא היה כל כך מצב שלו קשה, אומר, אני אפתח את הפה, ואתה תשפוך את האוכל לתוך הפה. כי עייף אנוכי. אומר לו יעקב, ויאמר יעקב, מכרח היום את בכורתך לי. עכשיו, אומר לו עשיו, כמו שאמרנו, הנה אנוכי הולך למות, מה אני צריך את הבכורה, קח אותה. ויאמר יעקב, ישבעה לי כיום, וישבה לו, וימכור את בכורתו ליעקב. אבל, עליו השלום היה, אומר הרב מבריסק, אומר, ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים. אומר, קודם כל, מה יעקב עשה? לפני שנתן לו את העדשים, נתן לו לחם. אתה תסבע, ואל תגיד אחר כך זה היה מקח טעות. אם אני אתן לך עכשיו את הנזיד עדשים, תגיד זה מקח טעות. קודם כל תסבע, ותירגע, תאכל את הלחם, תירגע, ואחר כך עשה איתו את הקניין והמחירה הזה, של הבכורה. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ובכל זאת אכלת, שבעת, הכל טוב, ויאכל וישת, ויקום וילך, ויהי בזה סב את הבכורה. זאת אומרת, ויהי בזה סב, התורה העידה שעשיו ביזה את עבודתו של מקום. אתה למד מכאן איך הדרך של הרשעים ואיך הדרך של הצדיקים. תראה, משתבח שמו לעד, אומרת הגמרא על הדבר הזה, אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, איך הם הלכו בתמימות עם הקדוש ברוך הוא? פלא פלאות. התורה מעידה על אברהם אבינו, עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי, מצוותיי, חוקותיי ותורותיי. מה זה תורותיי? תורותיי, שני תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. אתה רואה איך פלא פלאות אבותינו, איך הם הלכו עם הקדוש ברוך הוא. ותראה איך הקדוש ברוך הוא נתן להם ברכה. אומרת הגמרא, שלושה יטעימן הקדוש ברוך הוא בעולם הזה מעין העולם הבא. בעולם הזה יטעימן הקדוש ברוך הוא מעין העולם הבא. מי זה היה? אברהם, יצחק ויעקב. אברהם דכתיב בכל. כמו שכתוב, והשם ברך את אברהם בכל. יצחק ויעקב, שגם ככתוב בהם בכל. אבל, אומרת הגמרא יתרה מזאת. תדע לך, היו שלושה שלא שלט בהם יצר הרע. אתה יודע מי זה היה? מי זה היה שלושה שלא שלט בהם יצר הרע? שלושה שלא שלט בהם יצר הרע, אומרת הגמרא, אתה יודע מי זה? אברהם, יצחק ויעקב. ויש אומרים גם דוד. למה? מאיפה אתה יודע שזה גם דוד? דוד המלך עליו השלום אומר בתהילים, וליבי חלל בקרבי. מה זה ליבי חלל בקרבי? פירושו, יצר הרע מת בקרבו של דוד. אבל אותו אמן דאמר שאומר שרק שלוש לא שלט בהם יצר הרע, מה הוא יעשה עם הפסוק הזה שכתוב וליבי חלל בקרבי, פירושו שמת היצר הרע בקרבו? אלא אומרת הגמרא, צערהו דקה מתקר. מה זה צערהו דקה מתקר? אומר רבנו ראשי, צערי כמתקר, על ליבו ממש הוא מתרעם ואומר שמת
בקרבו מרוב צרות. אתה מבין כמה, כמה צרות עבר דוד המלך עליו השלום? אומרת הגמרא, תדע לך, תראה האדם שהולך בתמימות עם בורא עולם, לאיפה הוא זוכה? אומרת הגמרא, תנו רבנן, שישה לא שלט בהם מלאך המוות. מה זה לא שלט בהם מלאך המוות? מה הפירוש לא שלט מלאך המוות? מה, אדם נשאר חי לעולם? אלא הכוונה שמתו על פי שכינה, מיתת נשיקה. מי זה היה? אומרת הגמרא, שישה לא שלט בהם מלאך המוות. מי זה היה? אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון ומרים. הבנו? אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון ומרים. למה? אומרת הגמרא, יש כל דבר, יש לך פסוקים שלמדים מזה. ויתרה מזאת, שבעה לא שלט בהם רימה ותולעה. מה פירוש לא שלט בהם רימה ותולעה? מה זה רימה? מה זה תולעה? קודם כל, מי זה השבעה? אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון ומרים ובנימין בן יעקב. הגמרא פה לא מונה את דוד. אז זהו, זה הגמרא אומרת, תראה, זה משהו אחר, תכף נראה. שבעה לא שלט בהם רימה ותולעה, ואלו הן אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, מרים ובנימין בן יעקב. שבעה. הגמרא מביאה פסוקים. לבנימין, איפה אנחנו יודעים בנימין בן יעקב? שהפסוק מעיד עליו. ידיד השם ישכון לבטח עליו. חי ושלם. עכשיו, מה זה רימה, מה זה תולעה, רבותיי? אתה יודע מה זה רימה ותולעה? מה זה רימה ותולעה? רימה ותולעה, הגמרא מספרת על רבי אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי, שלאחר שהוא נפטר, 22 שנה היה מונח בבית, בעלייה. לא קברו אותו. היה כמו שהגמרא בא מציעה מה הסיבה. 22 שנה היה מונח בעלייה, בגג למעלה. כל יום הייתה אשתו באה לבקר אותו. מה שלום בעלה, אם הרכיב, לא הרכיב, מה קורה איתו, מה נהיה איתו? לא היה לו ריקבון? רימה זה ריקבון. תולעה זה יוצא תולעים, רחמנא ליצלן. יום אחד ראתה יוצא מהאוזן שלו תולעת אחת. נחרדה אשתו חרדה גדולה. אמרה שמעכשיו בעלה מתחיל חס ושלום להרכיב. בא אליה רבי אלעזר בחלום, רבי אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי. אמר לה, אל תפחדי. הוא לא מרכיב, הוא לא עומד להרכיב. אמרה לו, אז מה זה התולעת הזאת שיצאה מהאוזן? אמר לה, פעם אחת הוא שמע בביזיון שתלמיד חכם והוא מיחה, אבל לא מיחה כעוגן. לכן יצא תולעת אחת מהאוזן שלו. ומתי? לאחר 22 שנה. לא יצא בשנה הראשונה. ולמה רק אחרי 22 שנה? ההסבר לדבר הזה, בן איש חי מביא בספרו רב פעלים, שאלו אותו, עד מתי צריך לעשות יורצייט? יורצייט זה הזכרה בלשוננו. עד מתי? אדם נפטר לפני 30 שנה, 40 שנה. עד מתי צריך לעשות לו יורצייט? אמר בן איש חי, אם אפשר עד עולם לעשות לו. למה? אומר, כל שנה יש לו עילוי לנפטר. כל שנה מעלים אותו ישיבה, מעלים אותו דרגה, מעלים אותו. ושמתי לך מהליכים בין עומדים. אומר, לכן כל שנה שאתה עושה לו יורצייט, עושה לו הזכרה, עושה לו דברי תורה, מביא ברכות, ממילא הנשמה מתעלה, מתעלה, מתעלה. רבי אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי, בהתחלה לא תבעו אותו על הדבר הזה. רק אחרי 22 שנה יצא התולעת. ולמה? כי רצו להעלות אותו להיכל יותר גבוה.
אז בא פה אותו מלאך, אומר, רגע, רגע, מה אתם רוצים לראות אותו מלאך יותר גבוה? אבל לפני איזה זמן שהוא היה חי, הוא שמע בביזיון של תלמיד חכם, טוב, מה? הוא אומר לו, הוא מיכה, אבל הוא אומר, כן, אבל הוא לא מחק העוגן. אז היה צריך שיצא לו תולעת מהאוזן. אחרי 22 שנה, רבותיי, אתה מבין מה זה הדין בשמיים? זה נורא והיום. אדם חושב, הכל מותר, הכל לא נורא, הכל... אחרי 22 שנה. ואומרת הגמרא עליו, על רבי אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי, אדם שהיה לו דין עם חברו, היה בא, יודעים, חושבו שהוא חי. רבי אלעזר בנו של רבי שמעון, יש לנו שאלה, ביקוח. כמו מי הלכה? כל אחד מספר את הסיפור שלו, זה אומר, זה חייב לי ככה, וזה אומר, זה חייב לי ככה. היה רבי אלעזר אומר, פלוני זכאי, פלוני חייב. ראית מה זה? 22 שנה אחרי שנפטר רבי אלעזר בן רבי שמעון בר יוחאי, כמו חי. יש דבר כזה בהיסטוריה? יש דבר כזה? תראה מה זה הצדיקים, מה זה? פלא פלאות. אומרת הגמרא, אלו שבעה שלמדנו, לא שלט בהם רימה ותולעה כלל ועיקר. אתה יודע מה זה? לא שלט בהם רימה ותולעה. אב בשרי ישכון לבטח. תראה את המעלה של הדבר. מצד שני, זה עשיו, חשב את עצמו חכם גדול, כל החיים שלו רדף אחרי אבא שלו, לפתות אותו ונותן לו ועושה לו. הרי רבותינו אמרו, כשיעקב, כשיצחק קורא לעשיו, אומר לו, לך ותצוד לי ציד. אמרו חז"ל, אומר לו הקדוש ברוך, אומר לו יצחק לעשו, לך ותצוד לי ציד. מה עושה עשו? אתה יודע מה עושה עשו? רחמנא ליצלן מה שעושה. אומר לו, קח נא את עליך וקשתך. כן, מה עושה? היה הולך עשו, מנסה לתפוס את הצבי שם, את מה שרצה לתפוס. מה עשה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד? היה תופס אחד, בא מלאך מתיר את השני. תופס עוד אחד, בא מתיר את השני. עד שמה עשה בסופו של דבר? בא שחט את הכלב שלו, רצה להכיל את אבא שלו כלב, אתה מבין? איזה בושה, איזה חרפה. נורא והיום. וגם כן, אומר אור החיים הקדוש, או כמו שהתורה אומרת בסוף הפרשה, יקריבו ימי אבל אבי. מה זה ימי אבל אבי? אורך הבא כבוד הרב. מה זה יקריבו ימי אבל אבי? לא אמר אבל אמי. מלמד שכל מה שהיה מכבד את אבא שלו בשביל הברכה שהוא רצה ממנו. לא היה עושה כיבוד הורים כמו, נכון? עשה כיבוד אבא שלו. אבל אתה רואה, כל זה היה עושה, זה בשביל מה? בשביל השכר שלו. אומר אור החיים הקדוש, בשביל שלא יקלל אותו, ולא, וגם כן יקבל את הברכה שלו. זאת אומרת, המעשים שלו לא היה לשם שמיים. זה שאתה רואה, רבותיי, אדם הולך בתמימות, יעקב ישתם יושב אוהלים, ואדוני בירך את אברהם בכל, ואומרת הגמרא, לא רק את אברהם, גם את יצחק, גם את יעקב, יעקב ישתם יושב אוהלים. מה זה יושב אוהלים? אמר לנו מורנו ורבנו הרב צדקה, אומר, מה זה יושב אוהלים? בזה נסיים, הרב הגיע. אומר, מה זה יושב אוהלים? אוהלים, לא כתוב יושב אוהל. יש לך בית המדרש, אתה רגיל לקבוע בו תורה, רגיל ללמוד שם תורה. עכשיו אתה נמצא בעיר אחרת. מה אתה עושה? תשב שם בתל, בתחנת אוטובוס? תשאל, איפה יש פה בית הכנסת? לך תלמד תורה. יושב אוהלים. או, יש לך עכשיו ישיבה, בזמן, עכשיו זה נקרא הזמן. יש גם כן בין הזמנים. חופש. מה תעשה בחופש? תלך תטייל?
יעקב אשתם יושב אוהלים, לא מבטל את הזמן שלו לריק ולבעלה. גם בחופש היה יושב לומד תורה, כל הזמן לומד תורה. אשריו של האדם שמחובר לתורה, מחובר לעץ החיים. קדוש ברוך הוא יעזור לכולנו, לכל עם ישראל בכל מקום שהם, שכולם יזכו להתחבר לתורה. כי לקח טוב נתתי לכם, זה אין לך טוב כמו התורה, השתבח שמו לעד. והקדוש ברוך הוא יעזור שכל החולים עמו ישראל יתרפאו בזכות התורה הקדושה, ובכללם מורבי ישראל בן רבקה ברטה, אל נערפנה לו, אל נערפנה לו, בתוך שער עמו ישראל שצריכים רפואה וישועה. הרב אריה שכטר בן? שמואל שמאי בן? רחל גואר. קדוש ברוך הוא יעזור שתן להם רפואה שלמה מן השמיים, אל נערפנה להם, וכל הבריאים, קדוש ברוך הוא יתמיד את בריאותם, ויהיה בשורות טובות לעם ישראל, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. נגיד את ההשכבה, אברחם על כל...